זיו, אני רוצה לומר לך, באמת, אנחנו מצדיעים לך. כל הכבוד, גם מפקד סיירת גבעתי. אני גם יודע שאתה ממש הצלת את קיבוץ נחל עוז עם היחידה שלך. באמת, אנחנו מצדיעים לך גם בתור מפקד, לוחם, אדם, אבא, ואתה יודע, לב, אתה לב, ובאמת, תמשיך ושמור על עצמך ושמור על החיילים. אנחנו אוהבים אותך ואנחנו אחריכם, מה שתצטרכו ממש. אין ספק. תודה לך. רק נגיד לזיו שזה ניסים, זה ניסים לוק, אביה של שני. אני אביה של שני לוק שנרצחה, וכן, אתה מבין את ה... מצד אחד את הבכי הפנימי והקושי, אבל מצד שני את המשך החיים, אנחנו חייבים להתקדם הלאה. יש לנו עוד ילדים ויש לנו עוד עתיד במדינה הזו, ואנחנו נצטרך לפתור, וכל הכבוד למה שאתם עושים, כי אתם... אתם הקו הראשון, ממש. כל הכבוד לכם. ושמור על עצמך. תודה רבה, ניסים. תודה רבה. לך.